חלק אחד, כי אני יכול לעשות סרטונים עד רבע שעה, בגלל שעוד לא הגעתי ל50 עוקבים, אז אני לא יכול לעשות לייבים. זה עולה לסרטון, אבל זה חלק אחד, כי אני יכול לעשות את רבע שעה, בגלל שאין לי מספר טלפון, ובשביל שאני יכול לעשות יותר מרבע שעה, צריך להזין מספר טלפון. אז יש לנו פה דבש טהור. טוב, אז בזמן שאבא מקלף 3 תפוחי אדמה. נראה לי שעוד צריך 3. 3. אנחנו מכינים צ'יפס בשמן אבל עמוק. אתה לא תאכל את זה 3, זה הרבה. גם מחר. שיהיה לך לעבודה. צ'יפס. מה? מוזר צ'יפס לעבודה? מה, אף פעם לא לקחת צ'יפס לעבודה? תיקח את זה מחר לעבודה. טוב, אז הורדתי נעליים. תצלמו מזה שהורדתי אותם בדי אמצע מטבח. הנה אבא, לפחות זאת לא אמא, כי אם הייתי מצלם אותה, היא הייתה הורגת אותי. לפחות לאבא אין בעיה שהוא ביוטיוב, נכון? כי יש גם לסבא וסבתא הם ביוטיוב. חוץ מאמא, אני לא יודע למה. בזמן שאני שם בסבון, זה הזמן שלכם לשים סאב ולייק, נכון? סאב ולייק ותגובה. אתה רוצה שעד יגיע ל50 עוקבים? ברור. ב50 עוקבים נתחיל לעשות לייבים. אתה קולט? לייבים, אבל אתה יודע מה קורה? אתה יודע מה יקרה אם אני עושה לייב, ובאמצע הלייב הטלפון יכבה בגלל ההגבלת זמן, אז הלייב יתחבא? או שהם פשוט יראו את זה עד איכשהו הוא יפעל. הם יחשבו שהטלפון מת. הלייב הזה פשוט יעצור. ואני אגיד להם את זה, שאם הוא עוצר, אז זה שידעו למה. מה אתה חותך? עוד לא חותרת את השלישי. אני אקלף אותו. ככה זה טוב? כן. סתם חצי מזה נראה לך. כמו שאמא חותכת. אמא יש יותר זמן בחיים. למה אין הרבה זמן בחיים? נכון. למה? כי אני עובד. אבל עכשיו אתה לא עובד. מה? מה זה החרא הקולפן הזה? אוקיי. הוא חזר לעבוד כמו שצריך. הוא לא עבד בגלל למה. התפוח אדמה הזה די מקולקל, אבל הוא בסדר. הנה, תראה איך חתכתי. לא! עיגולים, מה אתה עושה? כן, ככה. יופי. מה? עיגולים דקים. במקום קווים דקים. עיגולים דקים. אז איך עשית את זה? הנה, אתה עושה את זה. אתה עושה את זה. אז חצי עיגול, חצי ירח. זה גם טוב. יצירת חצי ירח של עדי שכטר. גם הערוץ שלי קוראים לו על שם אבא. ערבי. הם לא יודעים את זה. עכשיו הם יודעים את זה. שהערוץ שלי קוראים על שמך. וואלה, סיקש. הם קראו את השם הזה, הם לא הבינו מאיפה השם הזה בא. כבר 4 דקות, יש רק עוד 11 דקות לסרטון, לפני שאנחנו עוברים ללייב חלק 2. כל הסרטונים שאני עושה, הם לא לוקחים בהכרח שנייה. נגיד הסרטון ערכתי אותו איזה חצי שעה, ואז בסוף מחקתי אותו ועשיתי עוד סרטון שערכתי אותו עוד חצי שעה. אז כמה הכל לקח לי, תחשבו לבד. אם יש לכם שכל כמובן. איך היה שכל? מה? איך היה שכל? עשיתי היום 2 עמודים בחשבון, ואתמול עשיתי 5 עמודים בחשבון, ושלשום עשיתי 2 עמודים בחשבון. בגלל שעשיתי אותם אז יש לי שכל. אתה לא עושה עמודים בחוברות, אז אין לך שכל. נכון? אבא, יש לך שכל? בגלל שלאבא אין זמן בחיים, הוא מתחיל ועושה את זה טוב, ואז זה מדרדר ומדרדר. זה מדק ששוקל 6 קילו, עד לשמן ששוקל 89 קילו. ובמקרים נדירים זה מאחד
ששוקל 1 לאחד ששוקל 635. ואם לא ככה, אז 525. תקשיב, התפוח אדמה הזה, אחד המטורפים לקילוף. הפלת חצי מהכמות צ'יפס על הרצפה. ואני תראה איך נראית הרצפה, תסתכל. נכון, אחרי זה תשטוף אותה. בזמן שאני ישן תשטוף את הרצפה. בוא תבדוק, תגיד לי מה אבל אתה... אני ישן... עוד פעם לשטוף. יש לי חורים בידיים. תחתוך עכשיו אותו. חוץ מזה שתחתוך את כל החתיכות שלא צריכים להיות בו, בלי לשים אותם במים עכשיו, אבא. פשוט ישר למחבת עם השמן העמוק. וואלה. מה אתה מחפש? מחבת. יש מחבת על הגב, אתה לא רואה? הנה, מחבת זאתי. מה זה זאת? מחבת זאתי. זאתי. למה שאני אעשה בזאת? כי זאת גדולה יותר. נו. ויש לנו מלא, יש לנו 3 תפוחי אדמה. נו! רגע, בוא נעשה ככה. טוב, אנחנו בלייב, למה שאני אעשה את זה בעריכה? אבל אני יכול לעשות את זה בעריכה, פשוט אין לי כוח. הגב לא נדלק. תעשה פשוט ארוך. למה אתה עושה את זה שנייה? פשוט תעשה את זה ארוך. או! הנה. הופעל. אבא נהיה, אם משהו לא עובד לו, הוא נהיה עצבני ברגע. אתם יודעים את זה? יאללה, כל קשור. אוי, זה יותר חזק מהיד שלי, רגע. הנה, תסתכל עליהם אם הם טובים. מצוין. אני אראה לכולם. תראו. ממה פה הכל רטוב ברצפה? לא יודע, שמעתי זה כבר היה ככה. תראו. זה רק 2 תפוחי אדמה ויש עוד אחד כאן. חזקים, תראו כמה סלילים יש לנו. נראה לכם יותר שריר. כל מת. אבא שוטף את הרצפה. אם פתאום הייתי שם את זה על הגב שלך והיית קם והכל היה נשפך, אוי ואבוי. זה היה קטסטרופה עולמית. אתה חותך את זה? למה קילפתי את זה? תראו איזה נינג'אני, קונג פו. ראיתם? נחצה לחצי. למה אתה מבין את הגול לתוך הגיור? בסוף יהיה לזה טעם של קיור. קיול, קיול, עושה קקי בסלה. פוק! אבא, תשמע בדיחה. אבא, יש לי סדק בתחת, אפשר תחת אחר? לכולם סדק בתחת. אז תשמע איך, עוד בדיחה. איך עושים מצלמות אבטחה? איך מתקינים אותם? עושים פוק! אפילו אמא צחקה מזה. מה מתחילים? הנה, 2 בדיחות. יש לי סדק בתחת, אפשר תחת אחר? לכולם סדק בתחת. שכחתי! מה אתה עושה? איפה השמן? מה אני רואה? מי שעושה שיעורי שמן עמוק, אז שיתייג אותו בתגובות. אבא ייצור איתו קשר. שילך לחוג, שתראו לו, תשימו בקבוק שמן, כמה זה? ליטר.
ליטר של שמן בסיר, ואז הוא יבוא הביתה. אם הוא לא שם ליטר של שמן בסיר, אז יש שתי הבדיחות. יש לי סדק פתחת, אפשר תחת אחר? לכולם יש סדק פתחת. שכחתי. אז איך מתקינים מצלמות אבטחה? עושים פוק. לא הבנתי מה הבדיחה בזה, מה מצחיק בזה? ששאלתי את אמא, איך מתקינים מצלמות אבטחה? ואז היא לא ענתה, ואז אמרתי, הבנתי, עושים פוק. אני לא הבנתי. מה? אני לא הבנתי את הבדיחה. היא לא ענתה לי, אז אמרתי, עושים פוק. ואז היא צחקה מזה, שאמרתי עושים פוק. נכון לגבי להגיד לך לאבא, חלב ולא יכול לשחק כדורגל? לא. כי הוא מחמיץ! מאיפה הבדיחה הזאת? מעיר המספרים, זה תוכנית. ומה, זו בדיחה מצחיקה. מה? זו בדיחה מצחיקה. למה? להגיד לך למה לגמבה יש טעם של פוק? בגלל המיץ שלה! מה זה קשור? אני בכותרת תרשום איך מכינים צ'יפס בשמן עמוק חלק אחד, פלוס בדיחות מצחיקות שאבא לא צוחק מהם, ורק אריאל צוחק מהם. זה מה שאני ארשום בכותרת של הסרטון. אז מה עושים עכשיו? סופחים את כל זה לתוך. תראו, יש הכל בתוך המחבת ויש עוד את כל אלה. אז מה אתה אומר? מתגנים אותם עד שיציבו, ואז אחרי שהם יהיו מוכנים, מטפלים אותם! עכשיו הבדיחה שקשורה לעתיד. למה ספר לא יכול לספר את עצמו? כי הוא כפול 1, לא כפול 2. אין ספר שמספר את הספר, אז הספר שמספר אנשים, הוא לא יכול לספר את האיש שהוא הספר. יש לך מושג איפה הפלאפון שלי? למה שיהיה לי שם? תעשה סיבוב, אולי שכחתי אותו באוטו? תבדוק. טוב, אז די כפול לחלק 2, ביי! ההמשך יבוא אותה גבוהה.